אוקיי, אז בואו נקרא את השאלה, לא נקרא אותה מילה במילה, אבל נסביר תוך כדי. כדור קטן שמסתו 1 קילוגרם קשור לשני חוטים, זה חוט וזה חוט וזה עמוד, עמוד שיש לו ציר סיבוב. קשור לשני חוטים שאורך כל אחד מהם זה 1 מטר. האורך של החוט הזה הוא 1 מטר והאורך של החוט הזה הוא 1 מטר. המרחק בין נקודות החיבור של החוטים הוא 1 מטר. המרחק בין נקודות החיבור מפה לפה של החוטים אל הציר זה 1 מטר. כלומר, יש לנו פה 1 מטר, 1 מטר, 1 מטר. הכדור מסתובב בתדירות של 5 הרץ. אז תדירות 5 הרץ ומסה 1 קילוגרם. עכשיו שואלים אותנו שאלות, 4 סעיפים. אבל תראו, אני לא קורא את הסעיפים האלה כי בשאלות האלה בכלל, בשאלות... בתחומים האלה יש סטנדרט של עבודה. זה לא חשוב מה שואלים אותי, אני צריך לפרק כוחות. אני אפרק כוחות, אני אבנה משוואות, אני אשתמש, אראה באיזה נוסחאות אני אשתמש. אלה הנוסחאות העיקריות. ובואו ניגש, בואו ניגש לפתרון. אחר כך נראה מה רוצים בשאלה עצמה. כדי לפרק כוחות, אני קודם כל, אני אעשה מערכת צירים. הנה ציר X יהיה לכיוון מרכז הסיבוב, כן? פה יש לנו ציר שמסתובב, זה מערכת הצירים, ציר X לכיוון הזה, וזה ציר Y. אבל לפני זה, אני רוצה לגלות את הרדיוס. איך אני אגלה את הרדיוס? בואו נסתכל טוב. אני אעריך פה טיפה. יש לנו פה משולש שווה צלעות. משולש שווה צלעות, כי נתנו לנו שהאורך של החוט הזה 1 מטר, ושל זה 1 מטר, והמרחק בין שני החיבורים הוא 1 מטר. לכן, משולש שווה צלעות, במשולש שווה צלעות, כל הזוויות שוות 60 מעלות. 60 מעלות, אז זו 60 מעלות, גם זו, כל זו 60 מעלות. עכשיו, אם אני מעביר פה את ציר X, הוא בעצם מאונח לציר. אז אם נסתכל על המשולש הזה, זה בעצם הוא גובה. ובמשולש חוצה זווית, במשולש שווה צלעות, גובה הוא גם חוצה זווית. הוא גם תיכון. הוא גם תיכון. אתם יודעים מה? בואו נסתכל על זה שהוא תיכון. לא, אני צריך את הזווית הזו. עוד פעם, זה משולש שווה צלעות, ולכן זו 60 מעלות, זו 60 מעלות, זו 60 מעלות. אם אני מעביר פה את ציר X, הוא מונח לציר הזה, ולכן זה גם חוצה זווית, לכן הזווית הזו 30 מעלות. עכשיו, איך נמצא את הרדיוס? את הרדיוס אפשר למצוא בעזרת שתי דרכים, או בעזרת טריגונומטריה במשולש הזה, או בעזרת משפט פיתגורס. אנחנו יודעים שהאורך של החוט הזה, שזה היתר, 1 מטר, והאורך של זה הוא חצי מטר. למה חצי מטר? כי הקו הזה הוא גם חוצה זווית. בואו נוציא את המשולש הזה רגע החוצה. הנה הזווית, 30 מעלות. האורך של החוט הזה הוא 1 מטר, ולכן היתר הוא 1 מטר. יש לנו פה 90 מעלות. זה הרדיוס של הסיבוב. כי הכדור מסתובב ככה סביב העמוד הזה. מסתובב ככה סביב העמוד. לוקחים שני חוטים, קושרים את הכדור ומסובבים בצורה הזו, והוא מסתובב ככה. או יותר נכון ככה, כיוון הזה, נגד כיוון השעון. מסתובב בצורה הזו, לכן זה הרדיוס שלו, כי הוא מסתובב סביב העמוד הזה כל הזמן. אז בעצם זה הרדיוס שלנו. אז יש לנו פה 1 מטר, יש לנו זווית 30 מעלות, אנחנו יכולים לעשות קוסינוס 30, שווה ל-R, הרדיוס, חלקי היתר, שזה 1. כלומר, הרדיוס שווה לקוסינוס 30. לא לקחת סיכון, לזכור שאתם זוכרים בעל פה, תוודאו שמחשבונים לא על רדיאנים. הנה, אצלי זה על רדיאנים, שאלה במתמטיקה. קוסינוס 30, זה 0, צריך להיות 0.86. אז הרדיוס שווה 0.866 מטר. זה במטר, ולכן זה יהיה 0.86. בואו נוסיף את ה... מידע הזה, רדיוס שווה 0.866 מטר. בסדר, מצאנו את הרדיוס בעזרת טריגונומטריה או בעזרת פיתגורס. כן? פיתגורס, מה שהייתי עושה, הייתי עושה בצורה הזו. יש לי פה את המשולש הזה. זה 1 מטר, ידוע, זה זה. זה, הקו הזה, אמרנו, הוא גם חוצה זווית. וגם גובה וגם תיכון, כי זה משולש וצלעות. ולכן... הקטע הזה נחצה לשתיים, הוא חוצה את הקטע הזה, את הצלע הזו לשתיים. אז אם זה 1 מטר, זה חצי מטר. אז יש לנו פה חצי מטר, זה יהיה R, נעשה פיתגורס ונמצא את הרדיוס, על ידי משפט פיתגורס. נמשיך הלאה, עכשיו נפרק כוחות. העברנו את הצירים,
בואו נסתכל איזה כוחות פועלים על הגוף, על הכדור הזה. זה חבל, זה חוט, ולכן יש פה מתיחות שמחזיקה את הכדור פנימה. החוט נמתח לכיוון הזה, בזמן שהכדור זורק כל פעם כוח החוץ הזה, הוא מפעיל כוח לכיוון הזה. נקרא למתיחות באות M, כי האות T אנחנו משתמשים בה למשהו אחר בתנועה מעגלית, לתדירות. טוב, ואת המתיחות בחוט הזה אנחנו נקרא לה M1. M גדולה אחת. לא, אתם יודעים, בוא נקרא לזה T. אני לא רוצה, זה יבלבל אותנו עם ה-M הזו, ואנחנו לא נמצא מזה. נקרא לזה T, אנחנו בשאלה הזו לא הולכים להשתמש ב-T, אז בואו נקרא לזה T. עניין של סימונים, לא צריך להתרגש מזה. זה T1 וזה יהיה T2. בואו נפרק את הכוחות עכשיו. נסתכל טוב. אמרנו, הזווית הזו 30 מעלות, אז גם זו 30 מעלות. אוקיי, הכוח הזה, אני אפרק קודם כל את T1. T1 הוא פה בנקודה הזו, ולכן הוא מתפרק לציר X. לציר X זה יהיה T1 כפול קוסינוס 30. T1 כפול קוסינוס 30. למה? כי זה הניצב שליד הקוסינוס. אם נסתכל טוב, משולש ישר זווית, זה T1, זה 30, ואנחנו מפרקים את הכוח לפה. פה זה קוסינוס. קוסינוס 30 שווה לניצב ליד חלקי היתר. ולכן זה קוסינוס 30. ובצד הזה T1 מתפרק לפה, T1 סינוס 30. למה סינוס? סינוס זה הזווית שמול, הנה. אז פירקנו את T1 ל-T1 סינוס 30, T1 קוסינוס 30. תמיד אנחנו נפרק כוחות על הצירים, על ציר X ועל ציר Y. את אותו דבר נעשה ל-T2. על ציר Y, שימו לב, הוא עדיין באותו משולש, T2 הוא באותו משולש, במשולש הזה. יש לנו פה את T2, פה הזווית קוסינוס, אז T2 ציר Y מתפרק T2 סינוס 30, ופה, ועל ציר X, גם על ציר X אנחנו מפרקים אותו. גם על ציר X, T2 מתפרק גם על ציר X, זה יהיה, נרשום את זה בצד, T2, קוסינוס 30. עוד פעם, אותה סיבה, זה ניצב ליד, אנחנו מפרקים אותו על ציר X, לכן זה יהיה T1 כפול, T2, סליחה, כפול קוסינוס 30. אז בואו נראה, על ציר X לכיוון הזה יש לנו שתי כוחות, T1 קוסינוס 30 שפרקנו קודם, ויש לנו גם את T2 קוסינוס 30 שגם אותו פרקנו על ציר X. עכשיו תמיד אנחנו נעשה שתי משוואות. שימו לב שאני עד עכשיו לא הסתכלתי מה רוצים ממני בשאלה, כי זה לא מעניין, זה עבודה סטנדרטית. לפעמים כדי לענות על השאלה, על הסעיפים של השאלה, זה מבלבל אותי. אני לא אתבלבל, אני קודם אעשה את מה שצריך לעשות, ואז נראה. אנחנו עושים שתי משוואות. אחת על ציר Y ואחת על ציר X. הכלל אומר, סך הכוחות על ציר Y, סיגמה FY, שווה למסה כפול תאוצה. היות ואין תנועה למעלה ולמטה, אין שום דבר, אין שום תאוצה, אין שום תנועה, הסיגמה FY שווה 0. מה הכוחות שפועלים על ציר Y? הנה, יש לנו למעלה T1 סינוס 30, שווה לכוח הזה, תכף נדבר, לכוח שלמטה, זה T2 סינוס 30. אבל בואו לא נשכח עוד כוח בסיסי שיש לנו שפועל על הכוח הזה, MG. MG זה הכוח שפועל כלפי הקרקע. MG, כן, מונח למישור. יש לנו גם MG שפועל למטה, אז בואו למטה, יש לנו T2 סינוס 30 פלוס MG. MG זה 1, מסה 1 כפול G, כפול 9.8. זו משוואה אחת, סך הכוחות על ציר Y שווים 0, כי אין תנועה על ציר Y, אין לנו תאוצה על ציר Y, אין לנו שום דבר, ולכן הכוח שפועל כלפי מעלה שווה לכוח שפועל כלפי מטה, כמובן לא לשכוח את MG. בואו נפשט את זה. סינוס 30 זה חצי, 0.5 T1, שווה 0.5 T2, ועוד 9.8.
לשם הנוחות אני אחלק בחצי, זה כבר אלגברה מה שאנחנו עושים עכשיו, אני אחלק בחצי, החצי פה יצטמצם נקבל T1, פה החצי הזה יצטמצם נקבל T2, ועוד 19.8 לחלק לחצי, תעשו במחשבון זה 19.6. אז הנה ביטנו את T1 בעזרה T2, נרשום את זה, T1 שווה T2 ועוד 19.6. זו משוואה אחת שעשינו כלפי על ציר Y. עכשיו גם סך הכוחות על ציר X יבנו לנו משוואה. היות וזה תנועה מעגלית, כן? הכוח הצנטריפטלי פועל לכיוון המרכז. מי זה הכוח הזה? זה זה. סיגמה FX שווה MV בריבוע חלקי R. תכף נראה, זה גם אפשר להביא את זה בנוסחה אחרת. אבל אנחנו נעשה את זה בצורה הזו. אוקיי. סיגמה FX שווה MV בריבוע חלקי R. סך הכוחות כלפי המרכז. בואו נראה מי זה סך הכוחות, כבר דיברנו על זה קודם. זה T1, שניהם פועלים לכיוון הזה. אין שום כוח שפועל ימינה. יש לנו T1. מה זה? קוסינוס 30. ועוד T2 קוסינוס 30 שווה ל-MV בריבוע, זה 1, כפול V בריבוע, חלקי 0.866. אוקיי, בואו נסתכל. יש לנו T1, קוסינוס 30 זה גם 0.866. 0.866 ועוד 0.866. T2 שווה V בריבוע חלקי 0.866. טוב, אני אכפול את המשוואה ב-0.866, אני אקבל V בריבוע שווה. מה שאני תפריד הוא בין פיזיקה לבין אלגברה. מה שאני עושה עכשיו זה אלגברה, זה לפשט משוואה, אז אני עושה את זה קצת, משתדל כמה שיותר לפרט. 0.75 T1 ועוד 0, זה גם זה כפול זה, 0.75 T2 שווה ל-V בריבוע, כי זה מצטמצם. בסדר? תכף אנחנו נראה איך אנחנו ממשיכים מפה. טוב. V בריבוע לא ידוע לנו, T1 לא ידוע לנו, T2 לא ידוע לנו. אני קיבלתי עכשיו 3 משוואות עם 3 נעלמים. T1, T2 ו-V. אני מסתכל בדף הנוסחאות, אני מחפש איזה נוסחה שתקשר. אני מוצא את זו, למה אני שם עין על זה? שיש לנו את ה-F, זה נתון לנו. אז בואו נציב את זה. 0.75 T1 ועוד 0.75 T2 שווה 2 פאי כפול R. כמה זה R? 0.866 כפול F. F, רגע נרשום אותו, F זה 5 כפול 5 וכל זה בריבוע. 2 פאי R F, כל זה בריבוע, זה המהירות. V שווה 2 פאי R F. אז בואו נראה כמה שווה הביטוי הזה. 2 כפול פאי כפול נקודה 866 כפול 5 וזה בריבוע. 739.4. 739.4 שווה 0.75 T1 ועוד 0.75 T2. אני אחלק עוד פעם ב-0.75 את כל המשוואה, אני אקבל, פה אני אקבל, אני ארשום את זה כבר למעלה, 985.9 שווה T1 ועוד T2. 0.75 מצטמצם פה, מצטמצם פה, ופה זה הופך ל-985. נעביר את T2, גם פה נבודד את T1, T1 שווה 985.9 מינוס T2. אז ביטאתי את T1 בשתי דרכים, בדרך אחת, זו המשוואה הזו, ובמשוואה הזו. אז שתי הביטויים האלה מבטאים T1, ולכן אני יכול להשוות ביניהם. אני יכול לרשום T2 ועוד 19.6, שזה T1, לפי המשוואה הזו, שווה לביטוי הזה, 985.9 מינוס T2, שזה גם T1.
אני אעביר את T2, אגב, שני, שני T2, ואת 19.6 אני אעביר לאגף שמאל, יהיה לנו 985.9 מינוס 19.6, נקבל 966.3. אני אחלק ב-2, T2 שווה, אני כבר יכול לרשום את זה, T2 שווה 483.15 ניוטון. נציב את זה באחת המשוואות, או במשוואה הזו, או במשוואה הזו, ונקבל את T1. T1 שווה 985.9 פחות T2, אז נעשה 985.9 פחות T2, מה שיצא לנו פה. T1, אני כבר יכול לרשום את זה, T1 שווה 502.5 ניוטון. מצאתי את המתיחות בשתי החוטים. מה עוד אני יכול, זה אני יכול כרגע למצוא את המהירות. טוב, את המהירות מצאנו קודם, 2 פאי כפול R כפול F, פשוט העלינו אותה בריבוע. 2 פאי, אז 2 כפול פאי כפול R, שזה 0.866 כפול התדירות 5, שווה 2 כפול 3.14 כפול 0.866 כפול 5. 27.19, מה היו היחידות? מטר לשנייה. זו המהירות. טוב, מצאנו פה הכל, בעצם מצאנו את המתיחות בחוטים, מצאנו את ה-T, מצאנו את המהירות. בואו נראה מה עכשיו רוצים מאיתנו בשאלה. סרטט את כל הכוחות הפועלים, סרטטנו. מהו רדיוס הסיבוב? הגענו לזה ש-R זה 0.866 מטר, והשתמשנו בזה. מה מהירות הסיבוב של הכדור? מהירות הסיבוב של הכדור, מדברים על המהירות הזו, V. מצאנו אותה בעזרת הנוסחה הזו, היא 27.19. מה מהירות הסיבוב? מה המתיחות בכל אחד מהחוטים? מצאנו, זה T1 ו-T2. זה יש לנו, בואו נראה שזה תואם, 503. בסדר, אנחנו באזור הזה. 502.5 או 503 זה אותו דבר. זה בסדר. זהו, זה ההסבר לשאלה הזו. לשים לב בשאלות האלה, לעשות פירוק כוחות כמו שצריך, לבנות שתי משוואות, ואז להסתדר עם זה. לפתור אותם כמובן. וזהו, אני מקווה שרובכם יודעים להסתדר בקטע של האלגברה, אבל בכל מקרה, הנה פירטתי את החישוב. ביי, להתראות.